אני מאוד אוהב בסיסים. אני מדבר על זה לא פעם, כמה בסיס במטבח זה חשוב. מבסיס אני יכול לצאת. זה לא במקרה שכל מטבח בעולם משתמשים כמעט באותם בסיסים, כי אנחנו צריכים לבנות על משהו. היום אנחנו נשתמש בבסיס נפלא שנקרא מוסלין. אנחנו נראה 3 דרגות של עשייה שונה לחלוטין מאותה מסה ומוצרים שונים לחלוטין, אבל יצאנו מאותו בסיס, מאותה קערה, מאותו מליט. העניין הוא שינוי של איך אני מעביר את החום, איזה צורות אני יוצר מאותו מליט, ובסוף היום אתם תראו היום, בסוף הסרטון הזה, 3 מוצרים שנצא מהם, אחד זה נוגת עוף, נקניקיית עוף ולזניה פתוחה. מה זה מוסלין? מה שאנחנו נראה היום, למעשה אנחנו מדברים פה על מסה שמורכבת מחלבון, החלבון יכול להיות מחלבון של דג, מחלבון של עופות, מחלבון של בשר, בתוספת עוד מרכיבים שתכף נדבר עליהם, ואנחנו נקבל מסה מאוד מאוד אוורירית. מה עושים עם המסה הזאת? בואו נראה. היום אני אשתמש במכשירים שנמצאים בכל מטבח, כמו פוד פרוססור וכולי. אנחנו בבית ספר דרך אגב לא משתמשים בפוד פרוססור, בחרתי את זה, כי לרובכם יש פוד פרוססור בבית, אנחנו אוהבים להשתמש בטרמומיקס, הוא טיפה יותר עדין, או יותר נכון במילים אחרות, הוא טיפה יותר אגרסיבי, נותן לי מסה טיפה יותר חלקה, אבל אנחנו נשתמש היום במעבד מזון, כי מעבד מזון יש כמעט לכל אחד בבית. אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה להחליט איזה חלבון אתם רוצים להשתמש. אם זה יהיה חזה עוף, פילה סלמון, או אם זה יהיה פילה של דג אחר. ופעם שבחרתם את החלבון, אם זה חלבון בבשר, למשל שייטל יעבוד פה נהדר, פילה יעבוד פה נהדר, סינטה יעבוד פה נהדר. עדיף נתחים יחסית לא שמנים, אפשר תמיד להוסיף לזה שומן אחר כך, מהסיבה הפשוטה שאנחנו יוצרים פה אימולסיה, אבל לפעמים חום יתר יכול לגרום לפירוק המסה. שימו לדבר ראשון, אני חותך את העוף של קוביות קטנות. אז יש לנו את הבשר שבחרנו. תזכורת קטנה, למה מלח הוא נורא חשוב. במקרה שלנו, כמובן טיבול, אבל המלח עושה הרבה מעבר לזה. דיברנו על זה ברגע שמלח נוגע עם נוזל, לא משנה אם הוא נוזל שמוציא מהבשר, או מים, או כל נוזל אחר, הוא מתפצל לשתיים, ומה שהמלח מתחיל לעשות, הוא מתחיל לחדור בתוך הבשר, והוא מתחיל לעשות שם בעצם פעולות מאוד מעניינות. אחד מהם הוא מתחיל לפרק חלבון שנקרא מיוזין, והוא מתחיל לבנות אותו מחדש. נוצרים קשרים הרבה יותר טובים של החלבון, אבל במקרה שלנו, מה שאנחנו רוצים את המלח זה לעזור לנו ליצור חלבון מאוד דביק. אז יש לנו פה את הבשר שבחרתם, זה יכול להיות העוף, זה יכול להיות סלמון, זה יכול להיות כל דג אחר. כמה שהבשר יותר קר, יותר טוב לנו, מהסיבה הפשוטה, כי התהליך מחמם אותו. בשלב הבא, אנחנו נתחיל לעבוד עם המכשיר. שימו לב בעצם מה קיבלנו, אנחנו קיבלנו מסה תכונה של בשר, אבל היא לא תכונה במטחנת בשר, אלא בעזרת סכינים. זו עבודה אחרת לגמרי. בואו נוסיף את הביצה הראשונה שלנו. שימו לב, קיבלתי כבר איזושהי מסה, אני רוצה אותה קצת יותר חלקה. אני לא אעביר אותה היום דרך נפה, אבל מי שרוצה יכול להעביר אותה דרך נפה. אני אוסיף עוד ביצה, ויכול להיות שאני אוסיף עוד קצת נוזל. שימו לב, יש לנו פה מסה מאוד יפה, היא רכה, היא אוורירית, אבל אני רוצה אותה עוד טיפה רכה, אז אני מחליט במקרה שלי, רק כדי להמחיש לכם, אני אוסיף את הנוזל הכי פשוט שזה מים, רק תזכרו, תוסיפו איזה נוזל שאתם רוצים, ואני חוזר, זה יכול להיות שמנת צמחית, זה יכול להיות שמנת חלבית, זה יכול להיות מים, ציר עוף וכו'. אני רק רוצה לראות לכם את המרקם שאני רוצה להגיע אליו. אז אני הוספתי פה בערך 3 כפות מים. בואו נראה את המרקם שלנו. יש לנו פה מרקם נפלא, תסתכלו, אוקיי? אם אני צריך לתאר לכם מה הוא מזכיר לי, הייתי אומר אולי חמת בוטנים שהוצאתם מהם קרר או שיושבת כמה שעות במרקם שלו. דרך שמאוד קלה לבדוק אם המסה שלנו טובה, 1, שהיא לא מתפרקת, ו2, שהטיבול שלכם הוא טוב, זה להרתיח מים, לכבות אותם. לקחת כמות מאוד קטנה, להזכיר לכם, זה חלבון מאוד עדין, בטמפרטורה של 70 מעלות כבר הוא רש לגמרי, הוא מתחיל את הקרשה שלו בסביבות ה-63. אז שימו לב מה אני עושה, אני לוקח אותו. פחות מעניין אותי שהוא יהיה יפה פה, אני רק רוצה שהוא ייתן לי אינדיקציה. שימו לב, הוא לא מתפרק לי, אז אנחנו נעשה בדיקה, אוקיי? לפי המגע הוא כבר מבושש. אז בואו נעשה בדיקה קטנה, אנחנו נחתוך אותו באמצע, אנחנו יכולים לראות שהוא ממש יפה. תן לו טעימה.
מבחינת מרקם הוא נהדר. דרך אגב, מי שרוצה להוסיף פה שומנים שונים, למשל שומן כבש וכולי, צחקו עם זה. מי שיש לו בשר עוף טחון, פשוט מתחיל את אותו תהליך עם בשר עוף טחון וממשיך את זה מכאן. אז יש לנו פה את המסה, היא ניטרלית לחלוטין, לכן אני רואה בזה כבסיס. אז פעם שיש לכם את המסה, מי שרוצה להשאיר את זה נקי, שישאיר את זה נקי, מי שרוצה להוסיף טעמים, מי שרוצה להוסיף למשל תבלינים מסוימים. קודם כל תכינו את הפירורי לחם שאתם אוהבים. זה יכול להיות פנקו, זה יכול להיות פירורי לחם מוזבים, זה יכול להיות איזה פירורים שאתם מתחברים אליהם. אני לוקח את הגודל שאני רוצה, אני לא רוצה אותם גדולים מדי, כי אני רוצה שמה שיקרה להם, שהם יקבלו גם בישול וגם קרסט מאוד מאוד יפה. בניסיון שעשינו במים, איך זה מתבשל מהר, אז יש לנו פה את הנגטס, אוקיי? אתם יכולים לעשות אותם יותר רכים, יותר קשים, אוקיי? מי שרוצה להחזיר אותם קצת למקרר שהוא קצת יותר קרים. יכול. שלב הבא. בואו נבדוק שהשמן שלנו ב-180 מעלות. אני מציע למי שאוהב לטגן בבית להשתמש בצ'יפסר. אם אין לכם מעט חום, דרך אחת שאתם יכולים לבדוק זה בעזרת עלי פטרוזיליה, גבעול פטרוזיליה, ואז אתם רואים את טיפות המים יוצאות. אוקיי, אז הגענו פה ל-180, שמים את זה בדיון, לא לזרוק לתוך השמן, מסיבה מאוד פשוטה שלא ישפריץ עליכם. דבר ראשון, שימו לב כמה הוא יבש. זאת אומרת שהספיקת שמן פה היא יחסית נמוכה. פה אתם רואים ממש אין לי הרבה שמן. שימו לב כמה מעט שמן נספג לנו מהנגטס. היום אני אגיש את זה עם קטשופ. בואו נפתח אחד, אתם רואים אותו בפנים. מי שרוצה אותו קצת יותר רך ממה שעשיתי פה, שיוסיף לו או שמנת צמחית או יותר ציר עוף ויקבל אותו קצת יותר רך. זה מרקם שילדים מאוד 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 יאהבו. נקבל אותו קצת בקטשופ, ניתן לעמית, ואנחנו גם נאכל. ובואו עכשיו נעלה טיפה מדרגה ונכין עכשיו נקניקייה. אני יוצא מתוך הנחה שהרבה מכם יעשו את זה בבית, אז את הנקניקייה שנכין, אני לא אשתמש היום במעי לא סינתטי ולא במעי טבעי. אני אעשה את זה ישר בתוך שיטה שנראה לכם עכשיו, שמשלבת גם נייר אלומיניום וגם נייר אפייה. אז דבר ראשון, יש לנו את המסה. עכשיו, זוכרים שאמרתי לכם שמבחינתי זה מסה בסיסית. אני יכול להוסיף לה מה שאני רוצה. בואו ניקח את הנקניקייה שלנו עכשיו, קצת יותר משהו מקומי שלנו, משהו קצת יותר ישראלי, ובואו נוסיף לה אריסה או חריסה. אני קורא לזה חריסה, אמרו לי תמיד שזה אריסה. אז דבר ראשון, אני לוקח את המסה, אוקיי? ופה אני יכול להוסיף לה מה שאני רוצה. אני אוסיף למסה שלי את האריסה, אוקיי? מי שרוצה להוסיף פה כוסברה, מי שרוצה להוסיף פה כמון, מי שרוצה להוסיף פה מה שאתם רוצים. אני אוסיף טיפה מלח קיבלי, בהתבסס על מה שעשיתי מקודם. דרך אגב, פעם שיש לכם את המסה, שוב פעם, מי שרוצה להוסיף פה שום טרי, שום גבישי, מי שרוצה להוסיף פה עשבי טיבול. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקח את המסה שלי, שימו לב מה אני עושה. דבר ראשון, אני מתחיל לתת לה את הצורה שאני רוצה. הדבר היחיד שאתם צריכים להחליט עליו, זה איזה עובי נקניקייה אתם רוצים. אם אתם רוצים נקניקייה מאוד מאוד עבה או דקה. אז פעם שאני עושה את הדבר הזה, אוקיי, אני בדרך כלל גם פה השתמשתי בקצת יותר מדי נייר שני הכיוונים. שימו לב, אני מתחיל סיבוב אחד ואני מתחיל סיבוב שני לפה. ופעם שעשיתם את הפעולה הזאת, שימו לב מה אני עושה, אני נותן לנקניקייה שלי את הצורה שלה. ולא רק את הצורה שלה, ככל שאני יותר אסובב משני הצדדים, היא תהיה יותר ויותר אדוקה. אז קיבלתי פה נקניקייה מאוד מאוד יפה. רק בגלל שאני אוהב, אני חותך את הצוות, רק כי אני מאוד מאוד אוהב את האסתטיה הזאת. דרך אגב, אני יכול להכין את זה יום מראש ולמחרת לבשל אותה, או אני יכול לעשות לה בישול מקדים, מה שתראו עכשיו, יומיים מראש, ואז לתת לה את הצריבה על הגריל או על המחבת. אז ברגע שהמים שלי רתחו, אני אשים את הנקניקייה. מי שרוצה להשתמש במעט חום, יכול להשתמש במעט חום, ולבשל אותה על ביבוע עדין. אז המים שלי רתחו, אני שם את הנקניקייה שלי, ואני מכבה אותם, אוקיי? אז יש לי פה את הנקניקייה, אוקיי? אם אתם רואים שהיא טיפה צפה, שימו עליה משקל קטן, או אתם יודעים מדי פעם לסובב אותה. אז יש לנו את הנקניקייה שלנו, אוקיי? שנתנו לה להתבשל במים. אתם יכולים להשאיר אותה ככה יומיים שלושה במקרר, ואז ברגע שאתם רוצים נקניקייה, פשוט להכין נקניקייה למי שרוצה. עכשיו הנקניקייה למעשה מוכנה למאכל, אבל אנחנו רוצים שהיא תהיה הרבה יותר, מה שנקרא, מושכת, יותר סקסית, אז אנחנו ניתן לה את המיירד. בואו נפתח את הנקניקייה שלנו. שימו לב איך היא התגבשה בצורה כל כך יפה. יש לה גם ריח מטורף ואחלה צבע. אז כמו שאתם רואים, יש לנו פה נקניקייה נורא יפה. הרבה פעמים מה שאני עושה רק בשביל עצמי, אני אחתוך אותה בקצוות, רק שתהיה יפה מאוד, ואני אתן לה טעימה. שימו לב כמה המרקם שלה יפה. וכל מה שנשאר לי עכשיו לעשות, זה לתת לה טיפה
צבע. טעם מקומי שלנו, ישראלי, אז אני אשתמש טיפה בשמן זית. מי שרוצה יכול להשתמש בלי שמן, מי שרוצה להשתמש בחמאה, מי שרוצה להשתמש בשומן כבש, מי שרוצה בשומן בקר. אוקיי, ממש בקטנה. אני תמיד מתחיל במחבת קרה. אנחנו נסביר למה. בעצם מה שקורה, וזה יותר נכון לבשר שהוא קר, או יותר נכון לבשר שהוא לא מבושל, מה שאתם תראו שקורה זה שהבשר, אם אנחנו עושים אותו למחבת קרה, שני דברים קורים. אחד, שומן נמס בסביבות תלוי איזה, אבל אנחנו מדברים פה בין 46 מעלות וצפונה. חלבון מתחיל להתקרש בסביבות תלוי גם כן, בין 45 ל-55 והלאה, תלוי בסוג החלבון. אבל מה שקורה, אם אני ישר מתחיל במחבת חמה, שהיא בדרך כלל כבר תהיה מעל 80 מעלות, מחבת חמה דרך אגב מהר מאוד מגיע ל-120 מעלות, מה שקורה, חלבון ישר נקרש. אם הוא ישר נקרש, הוא עושה שני דברים. הוא תופס איתו חלק מהשומן, הוא תופס איתו חלק מהסוכרים. אם אני נותן להם לצאת בצורה יותר עדינה לתוך המחבת, אני מקבל קודם כל טעמים יותר טובים, ואת המיירד, שזה אותו צבע שחום שאותו אנחנו מחפשים, ודיברנו על זה לא מעט. תחליטו כמה אתם רוצים את הנקניקייה שלכם סופה, יותר סופה, פחות סופה. עכשיו מי שאוהב חרדל, שישים חרדל. מי שאוהב טעמים אחרים, שישים טעמים אחרים. שימו לב כמה יפה. יש לכם פה נקניקייה של עוף שהוספנו לה טיפה אריסה. מי שרוצה לאכול את זה בלחמנייה יכול, מי שרוצה לאכול את זה עם חמוצים יכול. אז יש לכם פה יופי של מוצר, לא קשה, קצת תרגול, נותן לכם עבודה נהדרת. מה שאני הולך להכין עכשיו, אני קורא לזה דף של חלבון דג. אוקיי, זה לא נשמע נורא סקסי, אתם יכולים לקרוא לזה לזניה של עופות וכולי. מקודם ראיתם שהוספתי אריסה לנקניקייה, לנגץ לא הוספתי כלום. פה אני הולך להוסיף פטרוזיליה קצוצה, וזה יכול להיות איזה אסף שאתם רוצים, זה יכול להיות זיתים שחורים קצוצים, זה יכול להיות מה שבא לכם. אבל שימו לב מה אני עושה עכשיו. אם לא הייתי עצלן, הייתי מפריד עליה עלה, אבל לא תמיד אתם רוצים לעשות את זה בבית, אז בואו תראו מה אנחנו עושים כאשר אנחנו קצת פחות סבלניים. אוקיי? אני שוזר את הזרים. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אני מגרד, או יותר נכון מגלח את הפטרוזיליה. אחד הדברים שאתם תמיד רואים בארץ זה פטרוזיליה קצוצה. פטרוזיליה קצוצה בארץ נראית משהו כזה. לוקחים את העלים, מסובבים אותם, וברוב המקרים ככה פטרוזיליה קצוצה נראית, ולפעמים אולי אותו דבר, והרבה שפים אומרים בשום אופן אל תעברו עליה עוד פעם. אני חושב שזה מיותר מאוד. אני חושב להפך, תעברו עליה כמה שיותר מסיבה אחת נורא פשוטה. קודם כל היא לא משחירה. מי שאומר את זה, זה לא נכון, ואנחנו יכולים להוכיח לכם את זה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם. דבר שני, וזה כן חשוב, ככל ששטח הפנים של הפטרוזיליה יותר גדול, היא תהיה יותר טעימה, היא תהיה פחות סיבית, היא תשחרר יותר טעמים, ולכן אנחנו קוצצים פה באטיליו את הפטרוזיליה לרמה שהיא כמעט חולית. תעשו מה שאתם רוצים בבית וכו'. זה נכון לפטרוזיליה, זה לא נכון לכוסברה לדוגמה. אז מי שרוצה שיוסיף שום קטוש, אני נורא אוהב שום בטעמים שלי. שימו לב, שמתי את הפטרוזיליה. חבר'ה, כמובן, מי שרוצה לקצוץ את הפטרוזיליה בעזרת מכונה, תעשו את זה. שוב פעם, אני חושב שאתם, מי שאוהב לבשל, כדאי שיעבוד כמה שיותר עם סכין. אחד, גם כדי לאמן את היד שלו. שימו לב גם איך אני מקפל את הדברים. אני לא עושה את הפעולה הזאת. קודם כל אני עושה את הפעולה שאנחנו קוראים לה חיתוך. החיתוך מטמיעה קצת יותר בקלות החומר גלם בפנים, במקרה הזה הפטרוזיליה, ואז אני עושה את הקיפול. אני עושה חיתוך, אני עושה קיפול. אוקיי? אז אני חוזר, איזה חלבון שאתם רוצים, זה יכול להיות חלבון מדגים, בשר, מי שלא שומר כשרות יכול להשתמש כמובן גם בשרימפסים וכו', זה עובד נהדר. יש לי פה את המסה, אני מעביר אותה בנייר אפייה. מי שרוצה להשקיע בסיליקונים יכול, זה עובד נהדר. נייר אפייה גם עובד נהדר. הדבר היחיד שהבא שאתם צריכים להחליט, זה איזה עובי אתם רוצים שהוא יהיה. הוא יכול להיות 3 מילימטרים, הוא יכול להיות 4 מילימטרים, הוא יכול להיות 0.5 סנטימטר. ודבר שני, שימו לב, אני משטח אותו בעדינות. מי שרוצה אותה יותר חלקה, יכול להעביר אותה דרך נפה. בעזרת קלף כזה, זה יוצא ממש חלק כמו משי. מי שיש לו תנור עדים, אני שם את זה בסביבות ה-80 מעלות בתנור עדים. מי שאין לו תנור עדים, אני שם את זה בתנור רגיל ב-100 מעלות. זה מבושל ממש מהר. בואו נכניס את זה לתנור. שם את זה בתנור, והתנור שלנו עובד. שימו לב כמה זה יפה, כמה הוא חלק. אוקיי, אפשר להוציא לו טיפת המים, אבל תראו איזה דף נהדר יש לי. אני מעביר אותה לקר שלי, ואני צריך להחליט מה אני רוצה לעשות איתה. זה פטריות שתכף נעשה מילוי רק לצורך המחשה והדגמה. אז את הפטריות האלה התחלתי במים קרים. תמיד אני מתחיל פטריות במים קרים.
מהסיבה הפשוטה שהפטריה מתמוטטת. פטריה יש לה נטייה לספוג המון שמן. הפטריה מתרסקת, היא הופכת, הספוג מצטמצם ואז היא סופגת פחות שמן. ופה יש לי פטריות, נוסיף להן טיפה מלח, פלפל. כמה דברים מאוד מעניינים על פטריות, אם כבר אנחנו מדברים. פטריות אין להן אובר בישול. אני יכול לשאול אותם כמה שאני רוצה. אני אוסיף להם טיפה שום קטוש, פטרוזיליה, וזה בעצם יהיה המילוי שלי ללזניה. עכשיו תראו, פעם שיש לי את הדף הזה, אני יכול לעשות איתו הרבה דברים. בואו נראה לדוגמה. שימו לב מה אני עושה, אני אקח לי פה את הדף, אוקיי? אני אגלגל אותה, ואז אני יכול להכין לי מעין ספגטי כאלה, שאני יכול להקפיץ בתוך משהו מוקפץ. או אני יכול להוסיף אותו לסלט. אוקיי? אז יש לי פה שערות, אוקיי? שאני יכול להקפיץ ולאכול. מי שרוצה יכול לעשות לו באמת ספגטים ארוכים. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נעשה עכשיו משחק מאוד נחמד. אני קורא לזה לזניה פתוחה. מה זה לזניה פתוחה? להבדיל מלזניה רגילה. לזניה רגילה אנחנו מבשלים בשכבות הכל יחד. פה אני פשוט לוקח את הדפים שהכנו, אני חותך אותם לריבועים. מי שרוצה להשכים אותם במחבת יכול. מי שרוצה לצרוב את העלים יכול. מי שרוצה לחמם אותם בעדים, מי שרוצה לחמם אותם במים. אני לוקח את העלה שלי ואני לוקח את מה שהחלטתי שהוא מילוי. במקרה הזה זה יכול להיות פטריות, זה יכול להיות ביצה אלומה, זה יכול להיות כל מילוי שאתם חולמים עליו. זה יכול להיות מילוי גבינתי, זה יכול להיות מילוי של ירקות. אני יכול לשים גם טיפה שמן זעפרן, אוקיי? ואז אני יכול לעשות שכבה שנייה, גם כן אותו רעיון. אתם יכולים לגמור 3 שכבות או לגמור פה עם הפטריות, זה גם החלטה שלכם. אני אסיים פה עם הפטריות, אני אעשה 2 שכבות בלבד. שוב פעם, זה רק לצורך המחשה. תעשו מה שנראה לכם נכון. דיברנו פה לא מעט על רטבים בסרטונים שלנו, פה יש לנו רוטב יין אדום מאוד מאוד סטנדרטי. אתם יכולים לראות איך הרוטב נוזלי על המנה, אוקיי? אני יכול לתת קצת נגיעות של שמן זעפרן, אוקיי? ויש לכם פה מנה מאוד מאוד פשוטה. אם שמתם לב, אחד הדברים שאני חייב במטבח זה בסיסים. ראיתם שהכנו בסיס אחד, ניטרלי לחלוטין, לא הוספנו לו בהתחלה שום דבר. פעם שבדקנו את המסה, אהבנו את הטעם, אהבנו את המרקם, יצאנו ממנו לכל כך הרבה דברים. אני יצאתי ממנו ל3 דברים, אבל אפשר לצאת מזה לאין סוף דברים. מה עשינו? דבר ראשון שעשינו, עשינו נגץ. לקחנו את המסה, פשוט ציפינו את הפירורי לחם, בלי קמח, בלי ביצים, פשוט בתוך הפירורי לחם, ישר לשמן עמוק. דבר השני שעשינו, הכנו נקניקיה, רק כדי להמחשה, הוספתי לה אריסה, כדי שהיא גם תקבל צבע וטעם, וראיתם שאת המסה הזאת לקחתי לנקניקיה. שלב שלישי, הכנו מהמסה הזאת דפים. הדפים, אותה מסה בדיוק, פה רק הוספתי לפטרוזיליה, רק שתראה טיפה יותר, שיהיה הבדל בין המסות, שתראו שבאמת הוספתי דברים. זה משהו שקיים כבר, הייתי אומר, מעל 100 שנה, ולא נס ריחו, ולהפך, הוא הופך להיות טכניקה הרבה יותר חזקה במטבח. היתרון שפה יש לכם שליטה מאוד מלאה, מה אתם שמים בחומר הגלם שלכם, ושימו לב, אתם יכולים להכין אוכל לילדים, אתם יכולים להכין אוכל לאורחים שאתם רוצים להרשים, הכל תלוי בזווית ראייה שלכם וקצת אימון. פעם שהבנתם את זה, השמיים הם באמת הגבול, ויאללה, תתחילו להתאמן. מטבח זה מקצוע מאוד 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 רציני.